רגע מול הים. כתבה ריקי זקן. רגע אחד מול הים, רגע נהדר לשאול כל דבר, מדוע חם, מדוע קר, מדוע כן ומדוע אי אפשר. ולמה גלים יורדים ועולים כאשר הים שקט, גם הם שקטים. חלקם יושבים על שובר הגלים, כי גלים גבוהים מפחידים לפעמים. ובמים רדודים תמיד הדגים באים. גם דייג יושב לפעמים על שובר הגלים, ואף דג לא בא, ולדייג לא אכפת. הוא יכול לשבת שעות ולחכות. מה מוצא לו דייג על שובר הגלים? רגע אחד מול הים, להביט במעמקים ולשתוק כמו הדגים.